האנשים, מה קורה זה שוב? פעם אחת שאני לא אשמע כמו קרפדה. היי אנשים, מה קורה זה שוב פעם? אני מיכל, כן, יש לי קול מוזר, הגרון שלי, אני מצוננת, בקיצור, אני חולה. וחשבתי לעשות על זה סרטון מצחיק של סוגים של אנשים חולים. אז בואו נתחיל. כואב לי הגרון, לאף אחד לא אכפת ממני, קר לי בבוהן ברגל שמאל. העליתי תמונה לאינסטגרם שאני חולה ואף אחד לא רשם לי תרגישי טוב. אאו, כואבים לי הנחיריים. אמא, אני בדקתי בספר הזה ויש לי את כל הסימפטומים למחלה סופנית. כאב גרון, ראש, עצמות חלשות, צינון. אני עומדת למות. זה נקרא שפעת חמודה, זה יעבור. קר לי, אני לבנה כמו גופה. אני עומדת למות. אמא, תעשי לי תה. זה קר, אני רוצה חם. תביאי לי שקית, אני עומדת להקיא. תביאי לי נייר טואלט, יש לי נזלת. אמא, תקנחי לי את האף. יותר חזק. אני רוצה עוגת שוקולד עם גלידת קרמל בצד ועם פצפוצים, ותוציא את האדומים שיהיה רק את הצהובים, ושזה יבוא חם ונמס וזהו, יאללה. אבא, אני חולה, תביא לי כסף. מה הקשר? טוב, אז תביא לי את הדי-ביטי שתשאיר לי. מה הקשר? אני רוצה את הדי-ביטי! אני רוצה את הדי-ביטי! תביא אותה, נו! הדי-ביטי! אמא, אני חולה. בואי אני אבדוק אותך. לא, את נראית לי בסדר גמור. לא, לא, את לגמרי חולה, את לא הולכת מחר לבית ספר. אוקיי? והיום? גם לא. תודה. מקווה שנהנתם מהסרטון, אני אשמח אם תירשמו לערוץ שלי ותרשמו לי בתגובות למטה עד כמה אני נשמעת רע, וגם איזה סוג אתם כשאתם חולים. אני אישית שום דבר בהם, אני פשוט מנסה לסבוח, כמו שעכשיו אני מצלמת סרטון כשאני חולה. אז שיהיה לכם יום נפלא ובריא, ביי. אני לא חולה יותר יום.